נולדה וגדלה בנחלאות שבירושלים, ביתם של קארול ומיכה, ואחות הצעירה של המוזיקאים יונתן ואהרון רזאל. מגיל צעיר הייתה סולנית בלהקה המשפחתית, אבל השנים, האימהות והחזרה בתשובה הדחיקו את האהבה שלה לשירה. בגיל 40 היא מצאה בחזרה את המקום לאהבה הישנה, חזרה ליצור, לשיר ולהופיע. היא נשואה ליוני, אם לשמונה ילדים, וסבתא לשלושה נכדים, כשהיא רק בת 45. ערב טוב, ריקה רזאל, זה כאילו, אני אומרת את זה, ואני לא מאמינה שאני אומרת את זה, את בגילי. אני תכף עוד כמה בת 45. מזל טוב. תודה. ואת סבתא, וואו, איך זאת להיות סבתא בגיל כזה צעיר? מטורף. אני אגיד לך את הדבר הכי מטורף הזה, זה הטייטל. הטייטל מטלטל. זה הבעיה. ולהגיד סבתא זה כאילו, אתה מרגיש כזה... איפה המקל? איפה המקל בדיוק? את לא שמעת, כאילו. אבל זה מדהים, כי זה היה בדיוק ברגע הזה שאתה כזה מתלבט, רגע, אולי עוד תינוק, נכון? אתה כזה מת להחזיק את הדבר החמוד הזה. נכון, ממש. ואז כזה, אבל... קיצור, ואז נכד זה מושלם. זה מספק את המקום הזה? זה המקום הזה של, אמרו לי פעם על נכדה, ילד זה סוכריה על מקל, נכד זה סוכריה. כאילו, זה רק הטוב. יפה. זה כזה, רק יפה. נהנה ממנו, אוקיי, לילה טוב, להתראות, היה נחמד, ביי. גדול. ואז בגיל 48 ילדים, רגע לפני שהפכת לסבתא, מה היה הרגע הזה שגרם לך לרצות לחזור למוזיקה? האמת שנראה לי שזה אולי דווקא קשור לזה, כי... בגיל כזה 39, כבר הבת שלי הייתה בערך בת 18, וכל היום הסתובבתי עם המחשבה הזו בראש, אני עוד שנייה יכולה להיות סבתא. כאילו זה פשוט עמד לי בראש, כאילו, עוד שנייה אני אהיה סבתא, כאילו, החיים שלי בייסקלי עברו, כאילו. וזה כל הזמן טלטל אותי המחשבה הזאת של כאילו, ריקה, את כבר לא צעירה, את כבר לא ילדה. את כאילו, תמיד אתה חושב, נכון, כזה, עוד החיים חכים לי, הזמן יחכה לי, עוד אני אדגיע, אני אספיק. מחר, יהיה בסדר, אני אסתדר. ופתאום זה בא לי בפרצוף, כאילו, ריקה, אם לא עכשיו, אי מתי? כאילו, את חייבת עכשיו לעשות מה שאת צריכה לעשות, מה שאת רוצה לעשות. מדהים. ואז החלטת ללכת על זה בכל הכוח. וכן, זה לא היה כזה באותו, את יודעת, החלטה של רגע אחד, אבל... התייעצות משפחתית, מה, עם הילדים, עם ה... איך זה... אז ככה, תראי, הרבה שנים היינו הרי בלהקה, היינו נגנים ביחד, ועושים המון המון מוזיקה ביחד, כל האחים, זה היה חלק מאוד מאוד גדול מהחיים שלנו. ועם השנים, תדעת, כל אחד קצת הלך לדרכו, אני התחתנת בגיל 19, מי חשב על מוזיקה, רק חשבתי איך אני מפרנס את המשפחה הזאת, איך אני מפרנס את המשפחה הזאת, מה אני עושה, כאילו, הייתי בת 20, יוני גם בעלי היה צעיר, עוד לא היה לו תואר, עוד לא כלום, כאילו, שנינו נכנסנו למין חיים כאלה מאוד מאוד אינטנסיבי, ו... אני עסקתי, פיתחתי כמה עסקים, עשיתי נדלן 15 שנה, ו... זה כאילו מרגיש לי כזה יותר בטוח, אבל זה שטויות, כלום לא בטוח. לא, זה היה עסק מאוד מעניין, מאוד מאוד תפס אותי 24-7, כי גם עבדתי באזור שאני גרה, בנחלאות, אז זה כזה תמיד כזה, טוב, שנייה, תשמעו רגע אחד הילדים, אני רק מראה איזה דירה, מכירה את זה, ואז כזה חוזרת אחרי שעה, ושנייה אחת אני רק מראה, זה קיצור, קטע של נדלן זה פשוט גם תמיד, זה אין לך שעות, כאילו, אז בערב לפעמים. אבל זה הנוח, דווקא יש בזה עבודה יחסית מעניינת, מאתגרת גם מאוד. אבל עם השנים, כל השנים הסתכלתי על אחים שלי, מופיעים ונהנים, ומסמכים את הקהל, ומשמיעים את המוזיקה שלהם, וברור שבאיזשהו מקום זה כזה, אני גם רוצה להיות שם, אני גם כאילו, גם רוצה להופיע, אני גם רוצה להשמיע לכם את המוזיקה שלי, ו... היה רגע ספציפי שהרגשת את הצורך הזה? אז באמת היה לי איזה נקודת משבר שאני קוראת לו באיזה בר מצווה של... אם דיברנו על בר מצווה בדיוק, אז היינו בבר מצווה, והם עלו להופיע, יונתן, אהרון, גם אחי יהודה, ופתאום כזה... פתאום התחלתי לבכות, כאילו, לא יודעת, זה היה מין... לא יודעת אם זה היה יין ששתיתי, אולי גם עזר לרגשות לעלות, אבל פתאום כאילו זה בא לי כזה, מה זה חזק, ו... ואז ממש באותו רגע אמרתי לעצמי כזה, ריקה, די, כאילו, תפסיקי להסתכל עליהם כזה כמו מסכנה, תפסיק, את רוצה משהו, כאילו, יאללה, תעשי אותו, תמצאי את הדרך לעשות את זה. גם אם זה לא אומר שאת צריכה להופיע עם אחים, או גם אם זה לא יקרה, אבל תמצאי את הדרך שלך לעשות את זה. כי את אמרת שהיה לך חוסר ביטחון, כאילו, אז זה לא רק, זה גם אין את האחים באמת, גם במקום של הביטחון הזה של הנה, אנחנו כל המשפחה פה ואנחנו ביחד.
נכון, אז הרבה שנים באמת, נראה לי שכאילו אני חוויתי כזה את המוזיקה כלהקה שלנו, אנחנו ביחד, יש לנו איזה משהו כזה ביחד, ואז שכל אחד באמת הלך לעשה את העניין שלו, יונתן פיתח את הקריירה שלו, אהרון היה בצפת וניגן שם. כתב ספר מושלם. קראת? בטח. וואי, זה מתוק אהרון הזה. מה זה? אני קוראת אותו בשבת, אני בוכה. בטח, אני מתה עליו. וואו, גם אני, גם אני, הוא כזה חמוד, אהרון, כזה נשמה. ואז זהו, זה מין, כן היה שם תמיד הרצון הזה לחזור, ונכון, לא ידעתי איך אני אעשה את זה ומה לעשות, ועד גיל 40 כתבתי מלא מוזיקה כל הזמן. אבל לא הראית את זה גם לאף אחד. ולא השמעתי לאף אחד, זה היה כזה רק בלילה, אני ובעלי, כזה יוני רוצה לשמוע את השיר שכתבתי, ולאט לאט הוא כזה נתן לי הרבה ביטחון, יוני בעלי הוא כזה המעריץ מספר אחד. אתה חייב איזה מישהו כזה שיהיה מאחוריך וידחוף אותך, והוא כזה כל הזמן אמר, יאללה, תקליטי את המוזיקה, תקליטי, בוא נעשה משהו, תעשי משהו עם זה. ולאט לאט, נראה לי... אז יש גם מקום של בחירה, איך אני חוזרת? אוקיי, אני חוזרת להופיע, אבל איך? איפה? זהו, זה היו המון שאלות. באמת, באותו יום שאמרתי, יאללה, אני עושה משהו עם זה, לא חשבתי שאני עוזב את הנדלן ועוזב את הכל ופותחת בקריירה מוזיקלית. רוק אנד רול. רוק אנד רול, סבתא. קורעת הבמות, כאילו, בלילה ובבוקר, כאילו, סבתא, כאילו, במשרד. לא חשבתי את זה, אבל, יודעת, כזה אמרתי, לך צעד צעד, לא, נכון, לפעמים אתה כזה הולך על משהו, אתה לא יודע, קיצור, קחת את זה לאט לאט, אלוהים גם עוזר לך בדברים שלך, לא ידעתי באמת כל דבר הזה, אמרתי, אני אתחיל להקליט את המוזיקה שלי, לאט לאט. באמת, החלטתי להקליט פעם, כל חודש שיר, וזה היה תהליך יצירה נורא מגניב, כי בעצם היה לי חודש לגמור את השירה, היה לי שירים כאילו התחלות, כאילו בתים וזה, אבל הייתי צריכה לגמור את זה, וזה היה כיף גדול מבחינתי כאילו ליצור, לכתוב מוזיקה, הדבר שאני הכי נהנית ממנו נראה לי, ופשוט כזה גרם לי כזה כל חודש לעבוד נורא מהר לשיר, הייתי מראה לאנשים דירות בבוקר, אני כזה נדלניסטית ולוקחת לאנשים דירות, וכל הזמן בראש שלי מתנגן המשפט הבא, השיר הבא, וכזה עולים לי כאילו, הם מדברים איתי ואני כזה, כזה אפשר לראות את הדירה הזאת שראינו, אפשר לחזור אליה כזה, לא, לא, תקשיבו, היא ממש לא מתאימה לכם, כאילו, לא, לא כדאי, לא, כזה עושה הכי דאונסל כזה. פשוט שאני אוכל לחזור, נגן ו... את גם גדלת בבית מאוד מאוד מוזיקלי, זאת אומרת, אנחנו יודעים מה הסיפורים המשפחתיים. כן. איזה ילדות, איזה ילדות זאת הייתה? תראה, אבא שלי היה דוקטור, הוא דוקטור בפסיכולוגיה. נראה לי שהוא מין רצה לנסות עלינו מה שהם, מה שהם למדו, כאילו בפסיכולוגיה, שאתה מגיע עם טאבולה רסה, וכאילו אתה יכול לחנך, אבא שלי נורא האמין בזה, שאתה יכול לחנך כל בן אדם למה מה שהוא רוצה. אם אתה מספיק תשקיע בו, מספיק כאילו תכוון אותו, אתה יכול להוציא מכל ילד מוצרט או משהו כזה. באמת, לפעמים אני חושבת שהיינו מין חצי שפני נוסיונות כאלה, לא בדיוק, אבל אבא שלי באמת האמין בזה, והוא נתן את כל כולו היום בתור אמא, אני מאוד מאוד מעריכה אותו. בתור ילדה אני הייתי כזה, תעזוב אותי כבר בשקט קצת, אבל הוא היה hands on, כאילו כל הזמן, כאילו נגן, מה קורה, כאילו, היה לוז, כאילו כשהייתי בצבא, וכשהלכתי לצבא אמרתי, וואו, מה זה הקייטנה הזאת, כאילו. יו, באמת? וואו, וואו. היה שם אותנו בלוזים, 7 בבוקר, כולם חייבים להיות בארוחת בוקר, כל יום. אחרי זה חוזרים לצפר, ישר, יש לך כאילו חליל, ולנגן ופסנתר, ו... שיעורי בית, וקיצור, ואז מה הוא הרכיב מכולכם להקה? ואז באמת באיזשהו שלב היינו בארצות הברית, איזה קיץ אחד, הוא לא יכול לסבול לראות אותנו, לא, באפס מעשה, לא עושים שום דבר, והוא כזה, יאללה, בואו תרכימו להקה, תנגנו ביחד. קיצור, דברים התפתחו, לאט לאט התחלנו לכתוב שירים, מוזיקה, וחזרנו לארץ, וניצחנו באיזה תחרות של כישרונות צעירים. אתה היית סולנית. כן, אני הייתי זמרת, ו... היה נורא כיף, תקופה נורא כיפית כזו, כאילו, תחשבי, היינו חוזרים מבית ספר והולכים להופעות, או חוזרים במועדונים, זוכרת אולי את רוקסן, כאילו, מועדונים בתל אביב, כאילו, הכי לא קשור, כאילו... הייתם ממש ילדים. ילדים, אני 15, 14, זאת אומרת שאח שלי הקטן בן 11 או 12, כאילו, תחשבי, כאילו, הזוי.
אבל נוסעים מבית ספר ישר להקלטות בתל אביב, מטיילים שם כל עד 12-1 בלילה, כאילו, יודעת מה זה הקלטות, זה נכנסים עד 2-3 בבוקר וחוזרים. כאילו, זה היה... אז למה זה נעצר? למה זה נעצר? אז תשמעי, היינו ילדים, ויונתן כבר הבכור, תעד מי רוצה להיות עם האחות הקטנה, או האחים הקטנים, כבר נהיה קצת יותר סנוב, קצת יותר רצה את המקום שלו, ותל אביב גם, הוא היה מוזיקאי מצטיין בצבא, וקיצור, כבר פרס כנפיים. פרס כנפיים, כן, כבר היה פחות... כעסת עליו? לא כעסתי, זה לא המקום של לכעוס, התבאסתי מזה, כן. התבאסתי, כן. זה גם מקום שאפשר לכעוס, זה מעצבן. זה קלקל לכם איזושהי הרמוניה מוזיקלית שהייתה קיימת. כן, נכון. לא, אני לא מתכוונת לגרום לך לכעוס עליו עכשיו. לא, את האמת, אחרי שנים, באותו לילה, כעסתי עליהם שאף פעם לא דיברנו על זה, כאילו שהם אף פעם לא באו אליי ואמרו לי... תקשיבי, זה נגמר. כן, או אנחנו מצטערים בשבילך שאת לא יכולה יותר לשיר איתנו, כאילו... עדיין הופיעו בכל מיני אירועים משפחתיים, שהיינו תמיד כותבים שירים, הם נגדים... אז רגע, למה? כי הם כאילו חזרו בתשובה? כן. והתחזקו, ואז כן. זה לא היה שייך. נכון. אנחנו נכון. רוצה להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו כבר נכון. חוזרות, יישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, לצידי יושבת הזמרת והיוצרת ריקה רזאל. הם התחילו לחזור בתשובה, יונתן ואהרון, הם ביחד, לא יודעת, לא בקיאה בפול. לא ראיינתי אותם, לא עושים תחקיר, אני יודעת עלייך, לא עליהם. אבל. כן, לא יצא. אז איך זה בעצם קרה? נראה לי כל אחד לקח, היה במקום אחר, אהרון היה יותר פריק כזה של נערי הגבעות. עברתי אליו. אסור להגיד נערי גבעות עכשיו. אבל הוא היה בצפת, פריק כזה, שרואלים, ובודדיות ביער. כן, בדיוק. ויונתן... ליטאי. ליטאי, איכשהו. כמה שזה אומר. איך ידידיה אומר, מאיר אומר על שניהם, מצא את אלף ההבדלים, כאילו, על יונתן ואהרון. כן. כל כך שונים, אחד מהשני, זה דבר מדהים. אז יפה נורא. כן, חמודים. ממש, ממש, ממש. אבל כל אחד תפס את הכיוון שלו, וגם לאט לאט. זאת אומרת, זה לא שזה היה יום אחד... פאות וציצית וכיפה שחורה וחרדי וממש ממש לאט. אז בעצם הלהקה כביכול התפרקה בגלל התשובה שלהם, כי הם לא יכלו שתשאירי איתם. אני לא יודעת אם להגיד את זה, כי זה כבר היה, הלכנו לצבא, אני התחתנתי. כיוונים שונים. כן, היינו כיוונים שונים. יכול להיות שאם לא היינו חוזרים בתשובה, אני מאמינה שכן, היינו מנגנים הרבה יותר ביחד, והיינו מופיעים יותר ביחד. שיתופי פעולה וכאלה. הרבה יותר גדולים. טוב, גם לפני שנה האחים ואבא הוציאו איזשהו... נכון, אחת שאלתי. משותף, ואת בכלל לא היית חלק מזה, זה לא פשוט? זה לא היה לי פשוט באמת, זה היה לי קצת צובט, כאילו... תשמעי, תחשבים כזה, נפגשים ביחד, אפילו הקליפ, תחשבי, אפילו לא הקליפ שהם נמצאים שם, כאילו, הכנות לפני וללכת ולהתכונן ביחד ולהתאמן על משהו, זה... זה חוויה מדהימה וכיפית, וברור שלהוציא גם את הקליפ, זה נורא כיף ביחד. גם כתבת על זה פוסט. כן, והרגשתי קצת מחוץ לעניינים, שזו תחושה כזאת היא... לא נעימה. לא נעימה, פומו כזה. מבאס. שמי, כל אחד יש לו את ההתמודדויות שלו בחיים, וזה אחד מההתמודדויות שלי. את שלמה עם זה שאת לא שרה מול גברים? כן, שלמה. שמי, מה זה שלמה עם זה? זה... תכלס שאתה בתור בעם דתי, כאילו, יש לך תמיד את הוויתורים שלך, ואתה יודע שאתה ותר על משהו, לקבל משהו אחר. מי כמוך אולי יודעת את זה, וכל אחד שחזר בתשובה, וכל אחד שדתי, הוא יודע את זה. גם כשאת אוכלת בריא, למשל, את לא אוכלת פיצות, את מוותרת על פיצה, אבל את... אבל את נראית פצצה. נראית פצצה, ומרגישה פצצה. ומרגישה פצצה. איך התחיל לי בכלל התהליך של התשובה אצלך? שמי, היה מאוד מעניין, כי התשובה באה מהמשפחה שלי, כאילו גם לאט לאט חזרנו בנחלאות, כאילו בוא למניין, עשירי למניין. כדעת, קטע כזה, כזה נורא... פלורקלור כזה בשכונה, תבוא להשלים עניין, ממש כאילו הכי, בואו לסליחות, ו...
לאט לאט, זה התהליך מאוד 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 איתי, שאני חושבת שגילו גם עזר לכולנו, זה לא היה איזה בום, כאילו, אבל לאט לאט, מאוד מאוד איתי, עוד היינו חוזרים מבית כנסת, והיינו צריכים לשבת על הספה, לשמוע מוזיקה קלאסית, אבא שלי היה אחד מהדברים שהיה מחייב אותנו. את אוהבת עוד מוזיקה קלאסית או לא? כן, עכשיו כן, עכשיו אני אוהבת. גם לי היה איזה סיבוב עם זה כזה, זה קטע. כן. כן, בתור ילדה לא אוכלתי לסבול את זה, והיום אני מאוד נהנית את זה. נכון, היום זה, זהו, זה נראה לי יותר מגיל, מתאים לגיל הזה. היום אני כזאת, למה הייתי צריכה לשיר, כשהייתי שרתי, כאילו, למדתי פיתוח קול, כמו שירי אופרה כזה, אתה לומד. וזה, כל דרך מוזיקה קלאסית, ואתה אומר, ילדים פחות מתחברים לזה, נראה לי. נכון. אז... הילדים שלך מנגנים? הילדים שלי הרבה מתוכם מנגנים. יש לי... בת מיכל הגדולה, שרה איתי את כל מאהבה, והיא שרה מדהים, נגנת גם מדהים. קיצור, כל אחד והסיפור שלו. אבל את חינכת כמו שאבא חינך בבית? זהו, אני, בגלל הטראומה שלי, אמרתי, אני כאילו לא מכריחה אף אחד לנגן, ואני לא יושבת עליהם כמו שישבו עליי, ו... אולי גם הייתי קצת יותר אגואיסטית מהרואים שיותר כאילו... יפה! שמי, צריך להיות אמיתי. אמיתי עם עצמך לפחות. בתכלס. גם את יודעת, 8 ילדים זה אין את הזמן, כאילו... כמה אחים אתם? אנחנו 4. כן, זה בדיוק חצי. זה בדיוק חצי. וגם גילאים, נכון, זה אין סופי, ואתה מניק, ותוך כדי, לא יודעת איך... עכשיו תלך לזכור שהוא לא ניגן עכשיו אחרי הזה, ואתה... כן, תעזבו אותי, תודה. כהורמונים. אז אני הייתי כזה, אני לא... ואיכשהו, לא יודעת איך זה קרה, כל הילדים שלי מנגנים, אוהבים נגן, ו... אפשר גם באהבה. מה? אפשר להגיד לאבא, אתה רואה אבא, אפשר גם לאבא. אפשר גם לאבא, בדיוק. זה הדור הזה, נראה לי, ש... חייבים. דור של אהבה ושל חיבור. רק בטוב, רק בטוב. אין, לא הולך אחרת. לא הולך אחרת. לא הולך כלום. תורה. כן. אבל טוב, זה גם בטח משהו שהם עבר להם בגנים. כנראה שזהו, אז אבא שלי נראה לי ניסה להוכיח שאין גנים, ושזה רק חינוך, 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 אבל כנראה שזה כן, שכאילו, הנה, זה איכשהו באמת בא להם. אני זוכרת היום ששמעתי את הבת שלי שרה, ואני הייתי כזה, איפה זה יצא? וזהו, אז היום אני שרה הרבה עם הבנות שלי בהופעות, אני כמעט תמיד מביאה אחת מהן לפחות, יש לי בת הללי שהיא, אורך השם, גם מאוד מאוד מוכשרת. והבן שלי גם מנגן איתי, אוהד, יש לו 2 בנות כבר. וואו. מצייר אותך שהבנות שלך לא יוכלו להופיע? למה לא? גברים, כאילו. לא, בכלל לא מצייר אותי, אני שמחה על זה, אני מקווה שהם ייקחו את הדוגמה של מה שאני עושה, אבל הם יצטרכו לקבל את ההחלטה שלהם, זה ברור לי. כן. ו... זה משהו שמדובר או שזה בכלל לא שיח מבחינתם? לא, קודם כל הבת הגדולה שלי יותר דוסית ממני, בוא נגיד ככה. אז עליה, אבל... זה יוצא לנו פתאום, יודע, אנחנו פתאום מסתכלים על איזה לילד, ואנחנו אומרים, איך זה קרה לי? איך זה קרה לי? איך אתה כזה דוס? איכשהו ילדים שלי, 3 הגדולים לפחות, 4 ילדים יצאו דוסים, כאילו תמיד צוחקים עליי, כאילו איך לך, ולא ברור, כאילו... אבל ברוך השם, רק תפילות כנראה. רק תפילות. אז איך באמת הילדים האלה קיבלו את זה? זה המרד שלהם, כאילו להיות הדוסים. כן, נכון, יכול להיות. ואיך הם קיבלו את זה שאת רצית לחזור למוזיקה וזה, הם לא פחדו? אז תלוי מי, כאילו... דווקא הגדולים. זהו, הגדולים, אז ככה. הגדולה, מיכל, הייתה ממש מתוקה, ממש תומכת, וגם היה לי התלבטות מאוד גדולה שחזרתי אם אני אחזור להופיע לפני גברים, או מה לעשות עם זה. חשבת על זה. שאלת את זה, בטח, זה היה, אז זהו, התחלנו לדבר על החזרה בתשובה, שבאמת מבחינתי, כאילו, אף פעם לא קיבלתי על עצמי, כאילו, באיזשהו מקום. כאילו, מין, זרמתי עם החיים, וכאילו, מה שאבא שלי אמר, ואיכשהו, כאילו, את יודעת, ואז הילדים, ואיך החינוך של הילדים, ומבחינתי, כאילו, הרבה מהדתיות שלי, זה כאילו, בשביל החינוך של הילדים שלי. ובאמת, בקטע הזה של המוזיקה, פתאום כזה, הייתי צריכה ממש לקבל החלטה על משהו שקשור ממש אליי. כאילו, תחשבי, עד אז, בסדר, זה לא שינה לי שהייתי דתי, אוקיי, שמתי כיסוי ראש, אוקיי, זה לא שינה לי את העבודה שלי, או את החיים שלי באמת. כאילו, המשכתי לצאת ולעשות דברים עם הבעל שלי, ולנסוע לחול, זה לא באמת שינה לי ממש, אבל באותו נקודה של כאילו להחליט, אם אני יופיע בפני גברים או לא, זה באמת החלטה קריטית, שמדברת עליי ועל החיים שלי. וזה שם אותי באמת בספין ובמין המון מחשבות, כאילו, זה הדבר הנכון, ומה בכלל זה, ולמה זה בכלל,
זה לא פרימיטיבי. וזה רק בקריאת שמע, וזה רק זה. כן, בדיוק, והמון המון המון שאלות סביב זה, וכתבתי באמת שיר, קוראים לזה רק רוצה לשיר, על העניין הזה, שבאמת מדבר על כל ההתלבטות שהייתה לי, וממש הסתובבתי תקופה של כזה, כל הזמן בראש לי, זה רגע, אבל זה, ואתה שומע צד אחד, ואז אתה אומר, רגע, אבל יש גם צד שני, ויש גם מלא רבנים, שכל אחד אומר משהו אחר, וגם מבלבל אותך נורא. וזהו, ונראה לי שבאותו זמן, כאילו בעצם, אני מרגישה שאז קיבלתי על עצמי, זה מצחיק, זה לפני גיל 40, כאילו, שכבר היו לי 8 ילדים כבר, שבאותו זמן באמת קיבלתי על זה, את זה בתוך, באמת בשלמות, מבחינתי. וגם אחרי שהחלטת לחזור כאילו למוזיקה ולהקליט אלבום, הבנת שזה טוב, זה עסק יקר, והחלטת לעזר בפרויקט של גיוס המונים. נכון? ככה בעצם... בהדסטארט, כן. בהדסטארט, והיו מלא שתמכו והאמינו ו... נכון, זה היה מאוד, מאוד, מאוד כיף, זה חוויה מאוד מרגשת לעשות את זה, זה לא פשוט תמיד. לא מלחיץ. קצת מלחיץ, זה גם קצת כזה... על האגו. לא נעים לבקש וזה, אבל מבחינתי ראיתי את זה כיותר כשיווק, תשמעו עליי, כאילו, הנה, אני יוצאת עם אלבום. וזה כיף, כי באמת אנשים יחד איתך חווים את התהליך ועוברים את זה ביחד. וזה היה כיף, כל העניין הזה של להוציא אלבום ולעשות את זה. היום הנכדה שלי, כאילו, שומעת, כאילו, יודעת את כל הדיסק בעל פה, והיא כל הזמן רוצה לשמוע, אז אני אומרת, זה כבר היה שווה, כבר היה שווה כל הדבר הזה. ואחד בקורונה? זהו, זה פשוט להמציא את עצמך לגמרי מחדש. גם חזרת להיות אימא וסבתא במשרה מלאה? לא. לא, אוקיי. לא, זה, לא יודעת. עדיין יש לי את אימא שלי, אז אני אומרת, אם אתם רוצים משהו, לכו לאימא שלי. אתם גרים באותו אזור כולם? כן, הרוב, כולנו גרים במין חמולה בנחלאות, 10 דקות מפה. יום, מקסים, איזה כיף לך. כן, שזה באמת מאוד מיוחד לגדול ככה, ואני רואה את זה דווקא עכשיו בקורונה, זה עוד יותר כזה, שאתה באמת... אתם קפסולה. קפסולה אחת, אין שום בעיה, אני באה בבוקר, אני מביאה להורים שלי כל בוקר, אני עושה להם מיץ אנטי-קורונאי, כאילו שאני שוחטת ג'ינג'ר ולימון וקורקום, מביאה להם כל בוקר כזה שוט. זה נורא כיף, אין דבר כזה שאתה מסתובב בנחלאות ולא רואה אחד מהאחים שלך, מהגיסים שלך, מהאחיינים שלך, אז... מדהים. יש בזה משהו מאוד מיוחד. מאוד, מקסים, באמת. זה היה תמיד החלום שלי ושל אחותי שהיינו. כן? כן, זה לא... לא יצא? אולי עוד יצא? הלוואי, אמן, אנחנו מתפללות על זה. כן. אנחנו מתפלל על זה. ואיפה את, מבחינת המוזיקה, מוצאת עצמך בתקופה הזאת? אז הקורונה באמת היא לפני החגים, ובקיץ עשיתי המון הופעות ביתיות, וראית את הארץ נהדרת, וואי, זה גדול. קיצור, יש איזה ארץ נהדרת עם אביתר בנאי, ופשוט קלאסי, קלאסי, קלאסי של שמה. כאילו הופעות ביתיות, ואיך שכולם כאילו מדברים תוך כדי, ואוכלים וואי, תוך כדי, ו... אבל לא, זה היה מאוד מיוחד, כאילו גם להכיר את הקהל מקרוב, זה מדהים. נכון, אבל אני חשבתי, הזומים וזה, לא יודעת, זה דווקא, אני כאילו אהבתי את זה. אוהבת את זה עדיין, את הזומים, כן, את האינטימיות הזאת, לא יודעת, זה... כן. אני נהנית מזה. כן, יש בזה משהו מיוחד, גם אתה לא צריך לרוץ החוצה והנסיעות, ומושלם, כן. נראה לי רוב הזמרות, כאילו, באיזשהו מקום כזה, וואי, איזה כיף זה השקט הזה. כן, אנחנו יורדים קומה למטה, אני ועודד, עושים את ההופעה שלנו וחוזרים הבית, ופשוט, איך הוא אומר לי, את חולה על הופעות זומים חצי פיג'אמה. זה ממש, זה כאילו אני מחליפה את הטופ. וזהו, עם גרביים ופיג'אמה. שנייה אחרי זה אתה בכלים, כאילו, דקה אתה... יואו, עם המטבוחה, השארתי את המטבוחה, יום חמישי שעבר. שנייה את המטבוחה. הרבבתי אותה, שמתי שני מוערתי, למדתי הופעה, עליתי, וזהו, אתה בסדר. לגמרי, הכי עמך וכיף, כן, יש בזה משהו מאוד כיף, מאוד חזר לפשטות. אבל מוזיקה זה אחרת, זה משהו אחר. מוזיקה זה קצת אחרת, גם בזום זה לא כל כך עובר, תכלס. אבל אני כותבת הרבה, ואני עושה הרבה לייבים, מנסה להיות בקשר עם הקהל דרך פייסבוק ואינסטגרם וכל הדברים האלה. ועושה, אני עכשיו עושה סדנה של כתיבה יוצרת, לכתוב מוזיקה, לכתוב שיר, אני עושה מקהלה בבית. יפה. נשים שבאות לשיר, ועובדת עם אנשים באופן פרטי גם על המוזיקה שלהם. כותבת, אני עושה עכשיו פרויקט דווקא של איזו תפילה, מישהי ביקשה ממני ש... להקליט את שחרית. את כל שחרית? כל שחרית. ככה שכאילו אם מישהי נגיד באוטובוס, או צריכה לנסוע, או צריכה לנקות תוך כדי, או אין לה זמן, היא יכולה לשים את זה כאילו באיירפודס,
ולהתפלל תוך כדי. ההפסקה הזאת, עד גיל 40 שחזרת למוזיקה, עשה לך טוב, או היית צריכה ללמוד דברים מחדש, או היית צריכה... זהו, תמיד כאילו, נכון, הקטע הזה כאילו בדיוק מושלם, כאילו הכל בדיוק מושלם, כאילו נכון, אנחנו תמיד חיים במין כזה, אוי, פספסתי, או... ואני חושבת שבלימוד הזה של כאילו העניין הזה, זה באמת, גם מבחינתי, כל הנושא של האמונה, וזה היה לי מאוד חזק כאילו להבין שזה היה בזמן הנכון, כאילו מבחינתי, כאילו ילדתי ילדים, עשיתי את הפרק הזה, ועכשיו אני בגיל 40 עדיין מרגישה במלאה באנרגיה, וזה גם באתי עם תובנות, יודעת, אני רואה שכאילו מוזיקה היא, זה לא סתם, זה יש, נכון, זה ריפוי, זה משהו שאתה... יש מלא ליירס, אתה לומד מזה, אתה מקבל מזה, כשאתה בא בתור מישהו מ-40, 40 זה לבינה, כבר יש משהו בראש, אתה יכול להביא דברים אחרת, גם להופעה, גם ל... זה מקום אחר לגמרי, הרבה יותר בשל, הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר נכון, הרבה יותר שקט, הלא במרדף הזה של גיל 20, ורק תראו, מקום כזה יותר פנימי, יותר נכון, ולכן גם העניין הזה של הנשים, והמופעים לנשים, הם כל כך מדהימים, כאילו, לפעמים אני רואה את זה כזה, כמו כאילו, אנשים אומרים, מה, את מופיעה רק לנשים? אז כן, כמו כאילו רופא לנשים, או רופא עיניים, או... כאילו, נכון, מוזיקה מחוץ. היא הרי כן. מרפא, היא משהו רואה. שאתה מקבל ממנה כוח הרבה פעמים. אז כן, זה מין סוג של התמחות כזה, הלוואי שאני אזכה כאילו לרפא נשים, או להתחבר לנשים, או לגוע בנשים, אבל זה כיף. זה... מדהים. אז הספקת הרבה עד 45, איפה עוד 5 שנים? אבל צריך, כאילו, אני עד גיל 40, זה סתם גם מדבר על השליחות כזה, שאתה מרגיש בה... בחיים לפעמים, כאילו, הרגשתי כאילו שלא עשיתי כלום. כאילו, בעלי היה אומר לי, מה? כאילו, יש לך עסק מסגשג של נדלן, יש לך 8 ילדים, כאילו, הייתי כזה, לא יודעת, אני מרגישה שלא עשיתי עוד כלום. וזה, זה, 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 זה קטע, כי זה באמת איך שהרגשתי. ועכשיו, שחזרתי למוזיקה, אני כזה מרגישה באמת שאני... במקום. במקום שלי, ושהבאתי את עצמי באמת, ו... עברת השם, אני עוד רוצה עוד... להגיע ולהמשיך וליצור ולכתוב. עזרת השם שיצליח לך כל רגע. אמן. ועוד מלא נכדים גם. אמן, אמן, אמן. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה שבאת אליי באמת, נהניתי מאוד. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ואני אראה אתכם בתוכנית הבאה. לילה טוב.